Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. המחויבות למדינה והמחויבות לעשייה ולביטחון המדינה, אבל נגיד את האמת, בעיקר החבר'ה, האנשים, לראות אותם כל פעם מחדש עובדים, לראות אותם נלחמים, לראות אותם מתאמנים, זה משהו שהוא חלק מאיתנו כבר, אנחנו איזשהו גוף שאי אפשר לנתק אותו אחד מהשני. אני בא מגדל הפלוגה טובה וחבר'ה טובים, וזה מה שמתן לי תמיכה שאני אגיע. זה המקום היחיד בארץ שרואים את האחדות של העם מכל הכיוונים. באופן הכי בסיסי אני מגיע למילואים בגלל שאני מאמין בעם הזה, אני מאמין במדינה הזו, אני מאמין בערכים שאנחנו מייצגים. עניין של אהבה פשוט כלפי האומה הזאת. אני באמת מסתכל, הולך ברחוב ואני כל כך מעורב באנשים. פשוט מגיע כי צריך להגיע. זה מה יש לנו, זה המדינה שלנו, רוצים לשמור עליה, על האנשים פה, על הארץ הזאת, וזו זכות גדולה, זה משמח. אני זוכר ברגע הראשון שאמרו בקשר, התקפה בסג'איה. ואני כזה, הרגע נכנסתי, כאילו, מה זה התקפה? פשוט היינו מחלקה אחת ככה ומחלקה אחת ככה, היינו צריכים לתקוף, ובטעות המחלקה הייתה ממש ממול. ואז שלחתי את הרחפן, והרחפן זיהה את הכוחות, ובזכות זה חדלנו את כולם אצלנו ואצלם, ולא היה דוץ של הכוחות. כן, האמת שהבן הקטן שלנו נולד ב2 לאוקטובר, ובעצם הברית שלו הייתה ב9 לאוקטובר. באתי לקצין שלי ואמרתי לו, תשמע, אשתי חייבת שאני אהיה בבית. הוא אמר לי, אני אראה מה אפשר לעשות. אחרי כזה חצי יום של בירורים, הוא אמר לי שיש לי אישור לצאת, ללכת לברית ולחזור ישר אחרי הברית. ואני לא אשכח את התחושות ואת הנסיעה חזור הביתה. קיבלנו משימה לכבוש את סג'איה. אני חושב שהלילה הזה שבו הלכנו ברגל כפלוגה עם תיקי לואו, משקלים כבדים על הגב, זה הותיר איזשהו רגע מרגש. כמובן שהפלוגה עמדה באותו לילה במשימתה והגיעה בזמן. הוציאו אותנו לערב של מנוחה במושב מסלול. ואפשרו למשפחות לבוא לבקר. אני בעצמי אפילו לא הבנתי עד כמה חסר לי המפגש עם אשתי ועם הילדים. פלוגה, כולם עובדים, חוזרים אחד לשני, ואתה רואה אותם באים בכיף. הרבה אנשים התנדבו גם, הגיעו, התגייסו איתנו. יצאנו לפשיטה על מתחם של חמאס, נכנסנו לתוך רחוב בפעילות בוקר, חטפנו 2 RPG לטנק, נפצענו 3, אני, התותחן והטען שלא פה עכשיו, הוא איבד את הרגל, הוא עדיין מאושפז. אני נפצעתי מרסיסים ברגל. אני הייתי בתא תותחן והתעוררתי בלילה בסורוקה, ובעצם סיפרו לי את הסיפור על החילוץ שלי. איבדתי דם מהעורק הראשי, ובאמת בזכות גבורה מטורפת אני עכשיו בחיים ובשיקום. להחזיר את הגוף שלי שאוכל לתפקד לטנקים. זה החלום, לחזור למילואים. וואו,